חיים בתוך העולם ולראות אותם גדלים. לא סתם הוא קרא לזה הספרות העברית בשלוש יבשות, דורי מנור, העורך של הור, שאני גם משתתף, אני אקריא חלק מהשיר. ממש. איפה אתה נמצא כשאתה כותב בברלין? בתוך שיר שלעולם לא תוכל להגות בצורה נכונה, לא מתפרק מהסודות שלך. השירים פליטים גולים מאגרים וגרים בתוכך, ואי אפשר להבדיל בין המילים לבין הבשר. השירים שהולכים הכי רחוק נשארים הכי קרוב. בשדה התעופה של שונפלד אתה מראה את ספר השירה הדו-לשוני שלך, במקום את הדרכון.